פחד, אני אומר לכם, פחד מה שנעשה ברחובות, פחד לזרוק מילה היום בטעות, זה יכול להיגמר במוות, ברצח. פחד. אמינו לי, פחד אימים, רק כנראית אלוהים במקום, והרגו לי היום, אתה רואה את זה, העיני, העינק, פחד אימים. על מה אנשים הורגים היום? על כיסא נוח בים, על מקום חנייה. אתם לא מבינים, רבותיי. מישהו סיפר לי, אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, מישהו נכנס לחנייה, הוא יצא החוצה, דפק לו עולם בתוך הראש, פירק אותו והלך. מפרירים אנשים, בואי נעזו לגע, חנייה, זאת הורג אותו, יש לו אישה, יש לו ילדים. מי חושב בכלל? איך בן אדם עכשיו, תגידו לי אתם, איך בן אדם עכשיו מגיע למעשה כזה נורא, לקחת ילד בן 20, לחתוך אותו לחתיכות ולזרוק אותו? מה אתם אומרים? איפה זה בא לו? סרטים. אתה חושב שאתה רואה סרט, זה לא משפיע עליך? חלמת, חלומות. זה שחר בתת מודעת שזה יוצא החוצה כמו מפלצת. לא יעזור לאף אחד. אני סיפרתי לכם, אני הולך לספרת לכם פה. סיפרו לי, אני זוכר לפני כמה שנים זה היה, אבל זה מעשה שאמרו לי שכולם שמעו אותו, שהיה בית ספר אחד, שילדה, הייתה ילדה אחת שכולם שנו אותה. כולם שנו אותה. מה עשו הבנות? הם החליטו, הם לקחו, לא, הם החליטו שהם לוקחים אותה לרצוח אותה. רבותיי, הם לקחו אותה לפארק, הם חתכו אותה לחתיכות, ושמו אותה בתוך אריזה וזרקו אותה לתוך המים. וחברה אחת שהייתה חברה שלה שמעה את זה, והם סיפרה למורה, וסיפרה, אף אחד לא האמין לה. וכך היה. רבותיי, חיפשו את הילדה הזאת, לא מצאו אותה. עד שחקרו את זה והגיעו לילדות, והיו מזועזעים, מה ילדות בגיל 12? 12 רצחו ילדה, חתכו את החתיכות. ששאלו אותם, איך עשיתם את זה? הם אמרו, ראינו סרט, ועשינו בדיוק כמו הסרט. מה אתם אומרים? אז אנחנו, ברוך השם הדתיים, פרימיטיביים, דפוקים, לא רואים סרטים, לא אוכלים סרטים, לא מעשנים קוק, אין לכם, לא עושים קצת גרס, כן, עושים גרס, גורסים את הגמרא, אנחנו עושים מלא גרס. מה אנחנו עושים? אני לא יודע, אני לא יודע אפילו הדברים האלה איך נראים, ברוך השם, לא יודע איך הם נראים גם. סמים? אני יודע איך זה נראה אפילו. פעם הייתי פה בישיבה, אני לא אשכח, צחקו עליי. אני שמח שצחקו עליי. היו פה חבר'ה חילונים כאלה שחזרים בתשובה. אמרו לי, הרב, זה אוכל קרטונים. אוכל קרטונים? אמרתי, אולי, מה אין לך מה לאכול בבית? מה, אתה לוקח קרטון ואוכל? כולם, הרב, אתה לא יודע מה זה קרטונים? כולם קרטונים, שמים ירקות, שמים ביצים בתוך הקרטון. לא, קרטונים! כאילו, חוזר עוד פעם, כאילו הבנתי. קרטונים! קרטונים, קרטונים, מי אוכל קרטונים? אתם מפגרים, מה אומר? לא, זה סמים, זה סמים בסמים, סמים, סמים, סמים. יש עיגול, שמים בפנים איזה רעל עכברים, כזה כימי, אתה בולע את זה, מתכמת לך המוח. אתם מבינים על מה אני מדבר?